ואז מה קורה דרקונים? כאן דרקון CBTS בעוד סרטון חדש, והיום אני הולך לקחת תמונות של יוטיוברים ולהוות אותם. אז רק לפני שמתחילים, אל תשכחו להירשם לערוץ, להבל את כפתור במון ולתת בלייק לסרטון. תגידו בתגובות מי אתם רוצים שיהיה בחלק הבא, ויאללה בואו נתחיל. טוב, אז אני אתחיל עם דה גיים, עם דן תלם. בואו ניקח את התמונה הזאת. הנה. נשים את זה כחול. הנה, הרבה על העיניים. לא זהבי מדי. לעשות עיוות ממש ככה. וככה. נפילת. Так. לא נראה לזה. על הפנים.